רוצה לספר קצת על אחד האירועים ככה שעם ישראל עבר מהדברים הקשים שהיו לו מאז הקמת המדינה, אם אפשר לקרוא לזה כך, זה מלחמת יום כיפור. אני אתאר את מלחמת יום כיפור שלי מבלי להיכנס לאסטרטגיות של המזרח התיכון וכו' וכו'. אז כך, ביום כיפור, ב-1973, היינו בבית הכנסת, וב-12 בערך, כשהיינו בתפילת מוסף, קראו לרבש, והוא עלה למזכירות, שם היה מערכת של טלפונים, ונתנו איזושהי התראה שיכול להיות שיהיה גיוס. תפילת מוסף נגמרה בערך ב-1:30, 2:00, וכשיצאתי מבית הכנסת, אני הייתי צריך לעבור לפני התיבה בתפילת מנחה, כלומר בערך 2 אחרי זה. עמדתי על המרפסת והגיע חייל שלא הכרתי אותו, אבל חייל ככה בבגדי עבודה, והוא ניגש לבית הכנסת, שאל מישהו איפה גדעון? אמרתי לו, גדעון פה. והוא אומר לי, יש גיוס, תכין כמה דברים בתרמיל, ותבוא לצומת בכניסה לכפר, צומת כפר הרועה חיבת ציון. אנחנו נוסעים עם אוטובוס לקיבוצים, לעין החורש, גבעת חיים, עין החורש, המעפיל, ובערך בעוד כשעה אנחנו נחזור וניקח אותך. יש מצב חירום, ומצב חירום יום כיפור נדחה. הלכתי הביתה, אמי מאוד מאוד התרגשה. גלילה לקחה את זה ככה די בקלות. אמי מאוד התרגשה. חשבתי מה אני לוקח איתי. לא ידעתי האם הגיוס הוא ליום אחד, או שזה יהיה לתקופה יותר ממושכת. בכל אופן, שאלתי גם את הרב, זה היה הרב ישראלי. אני חושב שזה היה... לא היה הרב ישראלי. בכל אופן, שאלתי גם את הרב מה לקחת. תפילין, לקחתי, תפילין, לקחתי קצת לבנים. אני הרבה התעסקתי ככה בצילום, ותמיד הייתה איתי מצלמה, אבל ביום כיפור לא לוקחים מצלמה, ובאמת לא צילמתי את כל החודשיים הראשונים של המלחמה. עליתי לאוטובוס, גלילה אפילו לא הגיע עד שם, אני חושב שבכיכר נפרדנו. לא הגעתי עד שם. אולי היא הגיעה עד שם. כי אני אומרת שהיא עד שם, אז נפרדנו והיה ברור שתוך זמן מה אנחנו כמה יום, יומיים חוזרים. בדרך אספנו עוד כמה חיילים מהגדוד, זה היה אוטובוס שאסף חיילים מהגדוד, מילואימניקים מהגדוד שלנו, זה חטיבה 9, גדוד 91, ונסענו לכיוון יוקנעם. שם היה מחנה גדול שהיום כבר לא נמצא, מנסורה, והימ"חים שלנו היו שם. בדרך היה כבר ממש לפנות ערב, לא שברתי את הצום, התפללתי בעל פה קטעים סליחה,
כשאימא שלך נפרדה ממך, היא נתנה לך רבע עוף. נכון. וחתיכת חלב. נכון, נכון. ושמה לך את זה בשקית. גלילה מזכירה שכשיצאתי מהבית, אז אמי יצאה מהבית שלהם והביאה לי שקית שהיה בה רבע עוף ושתיים שלוש פרוסות חלה, והיא אמרה, אתה תצטרך את זה. בדרך כמובן שלא אכלתי, התפללתי בעל פה קצת מהתפילות שידעתי בעל פה, ונסענו לכיוון יוקנעם. כשהגענו למחנה, למנסורה, היה כבר ערב, והיה בלגן אחד גדול. היו שם לפחות 4 פלוגות. התחילו לזווד את הזחלמים. הדברים היו מאוד מאוד לא מאורגנים. נכנסו לאפסנאות, לקחו דברים, שמו, ניסו אפילו להרכיב צוותים. היה די קשה, כי לא כולם הגיעו, והיה צריך לעשות את זה. אני משמש בגדוד, היום כבר לא, מש"ק קשר, אבל שם עשו הרכבים שונים, ואני שובצתי כקשר בתאג"ד, כלומר בצוות של הרופא והחובשים. חלק מהחובשים, לא כולם היו ממש בקבוצה הזאת, ובמשך כל הלילה הסתובבו. אף אחד לא ידע בדיוק מה קורה. שמענו כל הזמן גיחות ונחיתות של מטוסים. לא ידענו בדיוק, ואף אחד גם לא יכול היה להסביר לנו מה קורה. אבל חשנו שיש דברים כנראה רציניים ובהיקף גדול, וכל המטוסים במחנה דוד בפעולה, מה שנקרא. אני חושב שלקראת בוקר, פחות או יותר אורגנו צוותים, והתחלנו לנוע בבוקר ממנסורה, או מיוקנעם, צפונה. לא ידענו בדיוק אפילו לאן אנחנו נוסעים. זוכר בדרך, כשעברנו את יבנאל, לקראת היציאה מהיישוב, זה היה כבר אחר הצהריים, עמד בצד אדם זקן עם זקן ועם, אני לא זוכר אם זה עם כיפה גדולה, ביבנאל. והוא עמד קצת רעד, נופף ביד. ילדים זרקו לנו סוכריות ודברים כאלו, אבל הזקן הזה שעומד בצד ומנפנף בידיים רועדות, זה נתן לי איזו תחושה מאוד מאוד חזקה שקורים דברים גורליים, אם אפשר להשתמש במילה כזאת. הוא נתן לנו את התחושה, ולא רק לי, אלא לכל הצוות שהיו על הזחלם. זה עוד לא היה נגמשים, אז זה היה זחלם. נתן את התחושה כאילו גורל עם ישראל בידינו, והוא מתפלל על זה. כך נסענו עם הזחלמים, שזחלו לאט לאט,
והגענו עד טבריה ועברנו לצידה השני של הכנרת והיה ערב ושם התמקמנו, לא עלינו לרמת הגולן כי ברמה הייתה מלחמה של טנקים בטנקים, הזחלמים לא הגיעו לשם כי הם לא יכלו גם לעזור ולא יכלו לעשות שום דבר. כך שהתעכבנו שם קרוב יותר לכנרת וחיכינו, עלינו ביום שלישי, התחלנו לטפס לרמת הגולן, הגענו לגבעת יואב ושם על יד הכניסה לגבעת יואב בצדו השני של הכביש היה מטע זיתים גדול, אז כל הגדוד התפרש במטע הזיתים הזה, כשאנחנו שומעים וגם רואים עדיין את הקרבות, אם זה קרבות אוויר, שאחר כך אני עוד אספר עליהם, או קרבות טנקים וארטילריה שיורה ומגיעה גם ממש קרוב אלינו. זה היה ביום שלישי. יום רביעי היה ערב סוכות. סוכות היה ביום חמישי. וכיוון שהיינו שם במטע הזיתים, ולא ידענו מתי אנחנו נזוז, אז אמרנו, רגע, מחר זה סוכות, נעשה סוכה, כי לא היה לנו שם ממש מה לעשות. אספנו, מצאנו איזה פח, איזה כמה פחים, קצצנו קצת ענפים, והעמדנו סוכה קטנה עד לפנות ערב, יום שלישי, יום רביעי לפנות ערב, הסוכה עומדת ומקבלים התראה לנוע, יום רביעי בערב. הסוכה נשארה מיותמת, האמת היא שגם 4 המינים לא היו לנו, כי כשעלינו, התחלנו לעלות לרמה, המשאיות, הציוד ואפילו תחמושת נשארו למטה ולא עלו איתנו. כך שגם 4 המינים שהכינו לנו, לא היו איתנו. יום רביעי בלילה נסענו, אפילו לפנות ערב, לא ביום רביעי בלילה נסענו ועל ציר הנפט, וכשהגענו לאזור של היישוב הוותיק ברמת הגולן, אל-על, לא, יישוב, הזכרנו אותו קודם. רמת מגשימים. לרמת מגשימים. אני שכחתי את השם. כשהגענו לרמת מגשימים, עברנו על יד רמת מגשימים, וזו הייתה תמונה מאוד מאוד קשה. הייתה תמונה קשה כי ראינו פרות מסתובבות, לולים פרוצים ותרנגולות ככה משוטטות בכל השטח, ואף אחד לא נשאר שם, פינו אותם ממש יומיים לפני כן את כל התושבים. זו הייתה הרגשה של חורבן. עברנו והגענו לאזור הצפוני יותר, במקביל לקונטרה, וזה היה כבר יום חמישי. ביום חמישי היה בעצם המהפך, כאשר כוחות של צה"ל חצו את הגבול, כלומר המלחמה ברמת הגולן, כפי שרמת הגולן בקווים שהיו עד עכשיו, המלחמה שם נגמרה, בעצם הסורים הובסו ברמת הגולן שלנו,
עברו את הגבול באזור של קונטרה צפונה. כיוון שהגדוד שלנו היה גדוד שהיה באזור, אז הפריצה הראשונה הייתה של צנחנים וכוחות שריון, ובערב, ביום חמישי בערב, אנחנו עברנו גם את הקו הזה, ונסענו עוד כ10 קילומטר, אפילו קצת יותר, 15 קילומטר, מזרחה על כביש קונטרה דמשק. כשהתחלנו ממש כשחצינו את הקווים, אם אפשר לקרוא לזה כך, ברשת שמעתי את המג"ד שלנו, היה ממזרע, כשהוא אומר למח"ט, או אינני יודע בדיוק למי הוא דיבר, אבל שמעתי בקשר, שהוא אומר, אנחנו נמצאים פה ותנו לי משימות, אני רוצה משימות, לגדוד שלי, תנו לי משימות. אני מדגיש את זה כי שבוע לאחר מכן, באחת המשימות הוא נפל. לאחר שחצינו את הקו, הגענו לחנר נבה, זה יישוב ערבי שנמצא שם. היה כבר ביום שישי כשנסענו, היה לנו נהג לא עולה חדש, אבל לא היה ככה טיפוס רומני, קצת עולה חדש כבר שחי הרבה שנים בארץ. וכשההנחיות היו, כשנוסעים על הכביש, ברגע שיש התקפה של מיגים סורים, כל הזחלמים יורדים מהציר מסביב לסלעים, לא שדות, כי יש שם הכל טרשים, אבנים, וגם הזחלם שלנו ירד מהכביש, והנהג כל כך נרגש שהוא עלה על אבן גדולה, וההגה שלו הסתובב בבת אחת צידה, והוא נקע את היד. החליפו נהג, וביום שישי, ככה לקראת הצהריים, הוא פונה. כיוון שהוא פונה, וזה כבר היה כמעט שבוע מאז שיצאנו, וידענו שאין קשר למשפחות, נתנו לו פתקים עם השם של האישה וטלפון, כשהוא מגיע לבית החולים בנהריה, כשהוא מגיע שיתקשר. חשבנו שזה ירגיע את המשפחות, וגלילה סיפרה לי אחר כך, שביום ראשון בבוקר יש טלפון, והוא אומר, שלום, אני מדבר עם גלילה? אני אומרת לו, כן. אז הוא אומר, אני הייתי יחד עם גדעון על הזחלם ביום שישי, ואני פוניתי ואני נמצא עכשיו בבית החולים בנהריה, ובום הוריד את השופרת. וכששומעים דבר כזה שהיינו יחד בנגמ"ש בזחלם, והוא עכשיו פצוע בבית חולים, זה לא בדיוק מרגיע. אני חושב שזה היה כבר ביום ראשון, התחילו להגיע גם כמה רכבים אזרחיים שאיכשהו הצליחו להסתנן על כביש קונטרה דמשק, ובאו שני רכבים של עולים חדשים מרוסיה, והגיעו אלינו בנוהוור שם, ברמה הסורית, ופתחו את הבגז' והוציאו לחמניות וקצת עוגות ושתייה, והם אמרו, אנחנו נמצאים במרכז קליטה במגדל העמק,
כיוון שיש מלחמה, אנחנו רצינו לעשות את מה שאנחנו יכולים. אז מילינו את הבגאז'ים שלנו עם אוכל ועם זה, והוא אומר לי, אחד מהם, גלויי ראש, אומר לי, אני גם הבאתי לולב. אני ידעתי שבטח יש כאן כאלו שרוצים ואין להם. ובאמת, הוא אפשר פעם ראשונה לברך על 4 המינים. זה היה דבר באותו, כשהם היו שם איתנו, הם לא היו הרבה זמן, אבל בדיוק הייתה התקפה של מטוסים. התקפה של מטוסים פירוש הדבר שבא רביעיית מיגים, והם גם זורקים פצצות, ובעיקר יורים מנשק כבד ישירות על הזחלמים, על הטנקים, מה שיש שם. והם עוברים, אנחנו זיהינו אותם מרחוק, כי בגלל הצורה שלהם היינו כבר מומחים לתעופה. וכשהמיגים לא הספיקו לעשות סיבוב, מיד הגיעו 3 מיראז'ים שלנו, ותוך שנייה, 2 מתוך 4 המיגים, 1 הצליח להימלט ו3 הופלו. כשראיתי את הרוסים, את העולים החדשים האלה, רואים את המיראז'ים הישראלים, את חיל האוויר הישראלי, מוריד 3 מיגים רוסיים, כשהמיגים הרוסיים נחשבו כשיא הטכנולוגיה הצבאית, בשבילם זה היה שנמצאים פה בארץ והם חלק מהישראלים, זה בשבילם היה דבר מרגש ממש. אנחנו היינו שם באזור הזה של חנרנבה, היו שם גם באמת, היו שם דברים קשים שאני לא אתאר אותם כי אני לא רוצה לחזור עליהם. היו הרבה דברים שקרו כשהצנחנים פרצו לשם וכך הלאה. היינו שם ביום חמישי בלילה, אנחנו היינו בבונקרים. עכשיו זה לא בונקרים שלנו, זה היה בונקרים של הסורים, שזה כלל חדרון קטן של בערך 2 מטר על 2 מטר, ושרוול ארוך של אולי 12, 13, 14 מטרים, שאפשר היה לצאת בצד השני. אני זוכר, הייתה ישיבה בתוך הבונקר שלנו, אני הייתי שם כקשר, והיה שם מג"ד, והיו שם מ"פים, והגיעו מהחטיבה ומהאוגדה בעיקר. והם תיארו מה עומד להיות. עומדים להרחיב את הפריצה במובלעת הסורית. והתפקיד שלנו להרחיב את הצד הדרומי יותר. עכשיו, כיוון שאנחנו היינו עם זחלמים בלבד, לא יכולנו לפרוץ, והתוכנית הייתה כזאת. קודם כל, המרגמות יתווכו על הכפר, על הכפר, על העיירה שאותה רצו לכבוש, ואחר כך הצנחנים יעברו וישתלטו על השטח וימשיכו הלאה, ואנחנו ניכנס על מנת לתפוס מה שנקרא את העמדות שם, וגם את אותם לוחמים סורים שנשארו שם. היו בפלוגה, היו שני מ"פים, אחד מטירת צבי ואחד משדה אליהו, זה היה במקרה, ואני זוכר שאחד מהם, זה משדה אליהו, שואל, תראה, הוא שאל את זה שהביא את הפקודה מהאוגדה כנראה, הוא אומר לו, תראה, אנחנו באים עם זחלמים, הנשק הכי כבד שלנו זה מקלע 05. מה נעשה אם יעלו עלינו
טנקים סורים, אז הוא אומר, המג"ד ירים טלפון אחד וכל צה"ל יהיה פה. מה שקרה במציאות, שבאמת הכל הלך לפי התוכנית, קודם הייתה הרעשה כבדה על המקום ההוא, ואחר כך הצנחנים עברו וככה שטפו, אבל השאירו את הדברים, ואחר כך המג"ד שלנו עם שתי פלוגות, אחת שלנו ואחת מגדוד אחר שקיבל, נסעו עם הכלים לעיירה הזאת. כשהם היו ממש במרכז העיירה, הייתה הרעשה כבדה של הסורים, ולא הייתה להם ברירה, אלא להשאיר את הכלים למעלה, והם ירדו, היה שם מקלט, בור גדול, מקלט של הסורים. המג"ד והסמג"ד וחלק מהמודיעין ירדו, והקשר שלו ירדו והיו למטה. אבל כיוון שהם היו למטה, ככה בתוך בונקר כזה, המג"ד לא הצליח ליצור קשר. אז הוא עלה יחד עם הקמב"ץ שלו, עלה למעלה לרכב שלהם שהיה שם, לזחלם שלהם. וכמו שהם עלו על הזחלם, פגע בהם פגז של הסורים, והמג"ד כולו, כמעט כולו, פשוט נכווה, נשרף. וגם הקמב"ץ חטף ברגל. הפלוגה אחת, פלוגה שהמפקד שלה היה דווקא מטירת צבי, הם נכנסו לתוך שרוול כזה, ויש שם גם חרירי ירי, ופגז חדר ממש לתוך הבונקר, ושלושה חיילים, שניים נהרגו ועוד איזה שלושה נפצעו. אני מספר את הדברים האלו, כי זה מראה לנו מה היה המצב בעצם של הצבא כשהוא היה מופתע ולא הספיק להתארגן כהלכה. כבר אני אומר עכשיו, בסופו של דבר, מלחמת יום כיפור הייתה מלחמה שבה הצבא הצליח לבצע את הדברים הגדולים ביותר, כי הוא התחיל לא מכלום, אלא הוא התחיל ממינוס, ובסופו של דבר כבש גם בדרום וגם בצפון, והדברים האלו שקרו. ביום שישי בבוקר, זה היה, אני חושב, זה היה יום אסרו חג, כשהחזירו את החיילים משם, אחד החובשים מהכפר הגיע ואיכשהו הצטרף לחבורה שלנו. יום לפני כן גם יהושע טלר שעלה לשם עם רכב שלו, כי הוא נתן כל מיני שירותים בגדוד איפה שהוא היה משובץ, והוא גם כן הביא לולב והביא 4 המינים, כך שיכולנו בכל המועד עוד פעם אחת גם לברך עליהם. יש לי פה אפילו תמונה, שיש לי 2 תמונות, תמונה אחת עם הזחלם, עם הזחלם, והתמונה הזאת אפשר לראות את 4 המינים, בכובע פלדה כמובן, ובצד נמצא הזחלם, שזה הכלי לפני שהגיעו הכלים החדשים יותר והטובים יותר.
בערך, אני לא זוכר בדיוק כמה ימים, נסענו מזרחה על כביש קונטרה דמשק, ותפסנו, כלומר, איישנו את המוצב הגדול שהיה באזור המוצב הסורי, בתל גבוה שנקרא תל שמס, ושם אנחנו בעצם ישבנו יותר מ3 חודשים. ישבנו חודשיים, עברנו לגזרה אחרת, ואחר כך חודשיים נוספים שהיינו שם בתל שמס. הבעיה שלנו בתל שמס הייתה שהמוצב הוא מוצב סורי, ולכן כל פתחי המוצב, כל הפתחים של כל העמדות היו לכיוון מזרח, לכיוון סוריה. ואנחנו, שהיינו צריכים להתגונן מפני הסורים, הפתחים, לא יכולנו לצאת מהפתחים האלו, כי הם היו, הכל היה מטווח שם. כך שהיינו צריכים לזחול בתעלות, והיו שם בונקרים גדולים, וחיינו שם כמעט כל הזמן בבונקרים. כמובן שכל הזמן היו מהפלוגות, היו סיורים לעמדות היותר מרוחקות משם, כיוון שאני הייתי במפקדת הגדוד עם הרופא, עם המג"ד, עם הסיירים, עברנו ממוצב למוצב על מנת לענות גם להעביר ציוד וגם לענות על צרכים רפואיים. מן הון להון הגיע כבר חג החנוכה. עכשיו, כמה מילים על החופשות. בשבועיים הראשונים, אולי אני אזכיר עוד משהו. באותו יום שהיה אצלנו, היום הקשה הזה עם המג"ד, הוציאו אותנו מהרמה הסורית לקונטרה. ושם בעצם היינו בשבת, במוצאי שבת, לא ידענו מה גורלו, מה מצבו של המג"ד. במוצאי שבת עשו מסדר, ושם הודיעו שהמג"ד נפטר, שהמג"ד מת. בקרב שהיה להם שם, למרות שהוא היה שרוף כולו, חוץ מהנעליים ששמרו עליו, הוא המשיך לתפקד כל זמן שהוא ראה שצריך היה, ואחר כך איבד את היכולת גם לדבר ולעשות. אני זוכר כשהודיעו לנו שהמג"ד נהרג, שהמג"ד נפטר, זה היה ממש מכה כזאת, למרות שכמעט ידענו, כי הוא היה זה שביקש לעשות דברים של ממש. הוא היה מסוג האנשים שהוא היה חלק מקבוצת הלוחמים. כשהיינו מגיעים לפני כן למוצב, הוא היה מביא מהקיבוץ חומרי בנייה, וכל מוצב שעזבנו, בבקעת הירדן או במקום כזה, הוא היה משופץ. זה היה הדבר שלו. לאחר שהוא נהרג, אז זוכר שלחתי מכתב לאשתו, ותיארתי לה ככה בכמה משפטים מי הוא היה בגדוד שלנו. לעניין החופשות, אחרי 2.5 שבועות בערך, כבר לא הייתה מלחמה שממש, אלא היו רק הפגזות מצד לצד, כשאנחנו יושבים בערך 30 קילומטר מדמשק,
המוצב האחרון על ציר קונטרה דמשק, זה נקרא אז, קראו לו אז ציר אמריקה משום מה, כך הוא היה במפות, ורק אולי אחרי 1.5 או 3 התחילו לתת חופשות, אבל רק של 24 שעות. ואני חושב, אני באתי פעם ראשונה אחרי סוכות, ואני זוכר כשהגעתי, אז פה עוד הייתה ההפעלה. ולי זה היה נראה כל כך מוזר, שם אנחנו מתמודדים עם דברים אמיתיים גדולים, ופה בכפר יש ההפעלה, ואסור להדליק אור, אסור להדליק נר, וגלילה תספר אחר כך איך היא עברה את הימים האלו. אבל כיוון שיצאו רק ל-24 שעות, לא יכולתי לצאת לשבת, כי שבת צריך יותר מ-24 שעות, צריך לפחות 48 שעות. אז הייתי אולי פעמיים הייתי באמצע השבוע, באים בערב ומוקדם בבוקר חוזרים חזרה. והקפדנו על זה, כי מישהו לא חזר, לא יצא מישהו אחר. וכך שלא הייתי בשבת. אני חושב שאולי חודשיים, אני לא זוכר בדיוק, לא הייתי בשבת, אולי אפילו עד חנוכה. לא הייתי בשבת בבית. ויש שם מכתב יפה שהבנות כותבות, הן כותבות שאני אראה למפקד שלי, והן כותבות שאתה חייב לתת לו אפשרות לצאת לשבת, כי בשבילנו שבת זה דבר חשוב, וחשוב לנו שהוא יהיה איתנו. האמת היא שמה שאני עשיתי, כיוון שבאמת החופשות היו, אי אפשר היה לקחת יותר מ-24 שעות, תמיד זה היה על חשבון מישהו אחר. אז אני אמרתי כך, הסכימו כל החבורה, כי כולם רצו שגם אני אוכל לצאת לשבת. ואכן תכננו את זה, ואני גם הודעתי שאני מקווה לבוא, למרות שההודעות היו תמיד על תנאי, כי אף פעם לא ידענו מה יהיה המצב. ברגע שיש כוננות ירי, אז מיד מבטלים, או כוננות מסוג אחר, מיד דבר ראשון מבטלים את החופשות. אבל תכננו על שבת שאני אצא, ואפילו הסידור היה שאני אצא בבוקר מתל שמס. תל שמס זה אומר שהייתי צריך לנסוע בערך 3/4 שעה עד שאני מגיע לגבול הישראלי, ומשם לעבור את הרמה ולרדת למטה. אז בבוקר, כשחשבתי כבר שאוטוטו אני יוצא, הופ, חירום, כוננות, ואף אחד לא יוצא. וואי, זה היה כזאת אכזבה. אני חושב גם שבקשר, בזה, הודעתי הביתה שלא הולך, אני לא אוכל לצאת. אפילו יצאתי עם הרופא ועם הצוות שלנו, יצאנו לסיבוב במוצבים. כשהיינו במוצב די מרוחק, מודיעים לי בקשר, אני לא זוכר אפילו מי הודיע לי, מודיעים לי בקשר שביטלו את הכוננות ואני יכול לצאת. היה כבר בערך 12 בצהריים, אבל אמרו לי כולם, צא, לא היה לי שום דבר עליי, הייתי בגדי בית של צבא, לא היה לי אפילו כסף, לקחתי ממישהו משהו שהיה שם, ואמרתי, הביא אותי אפילו עם הזחל"ם, הביא אותי כמה שיכלו עוד איזה 10 קילומטר להתקרב לגבול, ואני אמרתי, אני נוסע. הייתי צריך לתפוס טרמפים, ירדתי מהרמה וחיכיתי לטרמפ, והיו אוטובוסים שהגיעו
גדודים אחרים, והם לא לקחו, כי המקומות היו מצומצמים, ולא היה מקום לאחרים. והשעה היה כבר אולי 1:30, ואני אומר, רגע אחד, אני לא אגיע לשבת, אז אני אתקע באיזה מקום בדרך, ואני אפסיד את השבת, ולא יצא לי מזה כלום. אמרתי, עד 2 אני מחכה. אני אצליח, טוב, אם לא, אני חוזר. ואז תפסתי איזשהו טרמפ שלקח אותי, נדמה לי, עד קרוב לטבריה, וגם שם היה לו איזו תקלה, ועברתי לאיזה רכב אחר. קיצור, אני לא אריך בטלטולי הדרך, אבל זה היה ממש עוד טרמפ אחד ועוד טרמפ אחד. הטרמפ האחרון שתפסתי שם ביוקנעם היה עד פרדס חנה, הוא הביא אותי עד הכניסה לפרדס חנה, ושם כבר ממש היה קרוב מאוד לשבת. תפסתי טרמפ נוסף, הגעתי עד צומת חדרה, עד משטרת חדרה, ואני רואה שהשבת נכנסת. ביקשתי מהנהג לעצור, היה גשם, ואמרתי, אני הולך ברגל. האמת היא, חשבתי שאפילו אם לא הייתי יכול, הייתי מפרדס חנה הולך ברגל. במשפחה ידעו שאני לא מגיע, כי לא יכולתי להודיע להם שאני מגיע, וגם לא הייתי בטוח שאני מגיע. והלכתי ברגל, היה גשם, לא גשם זלעפות, אבל כשהולכים את 6-7 קילומטר האלו, ככה מתרטבים. ואני זוכר כשהגעתי פה ממש לפני הכניסה, אני שרקתי, יש לנו שריקה מיוחדת, שרקתי, ואני זוכר עוד את הצעקה, אני חושב זו הייתה הצעקה של גלילה, והיא תספר את זה בשביל הבנות, אבא! זה היה בדיוק גם כשחזרו כבר מבית הכנסת, כי, איך אומרים, את זמן תפילת קבלת שבת עשיתי בדרך. אבל זו הייתה באמת שבת מיוחדת, שבת משפחתית. אפשר כמובן להיכנס לפרטים, ויותר מדי אני לא רוצה. אנחנו עכשיו נמצאים בעונת הבחירות. גם שם, כשהיינו במובלעת הסורית, היה בחירות. ואני זוכר שאני בחרתי בתל מסחרה. תל מסחרה זה אחד הטילים שכבשנו במובלעת הסורית, ושם לשם הביאו את הקלפי, והחיילים הגיעו מהמוצבים השונים על מנת לבחור. כשהייתי שם, כשחזרנו למוצב, בדיוק הגיע לביקור מפקד לא אלוף הפיקוד, מפקד האוגדה שלנו, זה היה רפול. הוא הגיע והוא תמיד היה הולך עם משקפת, והוא תמיד היה בשטח, רוצה לראות איך חיילים מסתדרים, ואיך, אם הם מוגנים מספיק, ואם יודעים מה לעשות. אז הוא עמד, וזה היה באזור הדרומי של המובלעת, מול תל מאוד גדול, שחור, שנקרא תל חרה, והוא עמד ככה על העמדה, ולי היה כבר מצלמה עכשיו, ואני מצלם אותו, הוא מפקד האוגדה, והוא בדיוק מוריד את המשקפת, והוא אומר לי, מושיט את היד, ואומר, תן לי 5 שקלים על זה שצילמת אותי. ואמרתי לו, אני אשלח לך, בגלל זה, אני אשלח לך, כשאני אשתחרר, אני אשלח לך תמונה. ורק בשביל לסגור את הסיפור הזה, כשהשתחררנו, באמת הייתה לו תמונה נפלאה, משקיף על תל חרה, ואחרי, כשהשתחררתי בערב פסח, שלחתי לו את התמונה, וכתבתי לו, אני שולח לך, כפי שהבטחתי לך,
אני שולח לך את התמונה הזאת. בינתיים הוא הפך להיות כבר אלוף פיקוד הצפון, ועדיין זה היה זמן מלחמה, ולמרות הכל, כעבור יומיים, אני מקבל מכתב בכתב ידו, והוא אומר כך, לגדעון שלום, תודה על התמונה ששלחת, אני שמח שיש עוד אנשים שממלאים הבטחות, בתקווה שתהיה זמן רב בבית, רפאל איתן, אלוף הפיקוד. הסיפור הזה ממשיך הלאה, בשנת אני חושב בשנת ה-70, כשהיה לנו פה טקס מאוד מאוד מיוחד, הזמנו את הקצינים הבכירים בני כפר הרועה, וגם את הרמטכ"ל. הרמטכ"ל היה אז רפול. ואני הנחיתי על הבמה, והוא, דיברנו, ואני אומר לו, יש לי חידה. בוא, אתה מכיר את התמונה הזאת? והוצאתי את התמונה ששלחתי לו, והראיתי לו את התמונה, וזה היה ככה מה שנקרא סגירת המעגל. אני אגיד עוד אולי דבר אחד, באמת מכל הדברים הרבים, היה לנו גם 3 שבועות די קשים כשישבנו שם בסוריה. זה היה החורף, אולי החורף הקשה ביותר בעשרות השנים האחרונות, ובמובלעת הסורית שם היה שלג, ואנחנו לא היינו ערוכים לשלג. ישבנו 3 שבועות בשלג, וכל מה שלבשנו, כל הנעליים, הביאו נעליים עם פרווה ודברים כאלה, אבל כשהיה צריך לעמוד בלילה שעה או אפילו שעה וחצי, אי אפשר היה. עד שהביאו נעליים עם סוליות מתנפחות, ומסתבר שהאוויר, הנעליים המתנפחות, פתרו את הבעיה. אבל שם זה היה באמת 3 שבועות שקפאנו. הביאו איזה קונטיינרים גדולים מאוד, אבל הם היו מברזל והם קיררו עוד יותר, אבל לפחות לא היה רטוב. הייתי בצבא מיום כיפור בצהריים, השתחררנו בערב פסח, כמה ימים לפני פסח. חצי שנה כמעט, פחות 5 ימים. ולמה אני מדגיש פחות מ5 ימים? כי אני לא זוכר מי היה שר האוצר, אבל על מנת לתת ככה, לבוא לקראת המילואימניקים שהיו חצי שנה, אז קבעו מי שהיה מגויס בקו חצי שנה, מקבל, אני לא זוכר, איזשהו מענק כספי. מה עשו אנשי האוצר? גרמו לכך ששחררו אותנו 6 ימים לפני חצי שנה, ואז לא היינו זכאים למענק הזה. אני אומר, שחררו אותנו בערב פסח, ובאסרו חג של שבועות כבר גויסנו שוב, ושוב היינו, אני חושב, כ-40 או 45 ימים, 45 ימים בקו. סיפרתי את הדברים על מנת קצת לתת תחושה של מה היה במלחמת יום כיפור, ואני לא תיארתי את הקרבות שהיו ברמת הגולן שלנו, כי לא הייתי שם, וגם לא את הדברים שהיו שם בדרום. ואני גם לא גיבור ישראל שניצחתי את כל האויבים, אבל אני חושב שעשיתי את מה שהייתי צריך לעשות, ועשינו את הדברים טוב. האמת היא שבסביבות חנוכה היו
כמה חיילים בפלוגה שלנו, וכיוון שאני הייתי די צמוד לרופא במפקדת הגדוד, במפקדה הקדמית, היו כמה חיילים שפשוט הפסיקו לתפקד. הם הפסיקו לתפקד, נעשו ככה אפתיים, ולא הייתה ברירה אלא לפנות אותם. מאוחר יותר, כעבור כמה שנים, התחילו להכיר במושג של הלם קרב ודברים מהסוג הזה שהם נעשו, אבל הדברים גם די ברורים על פי אני מכיר את הנושא של התמודדות במצבי לחץ. בקטעים הקשים יותר, בשלב הראשון של המלחמה, המראות והאירועים היו קשים יותר, אבל אף אחד, לפחות מהחבורה הגדולה שלנו, לא נשבר. אבל מה שקורה, כל הזמן כשישבנו שם, זה לא הייתה ממש מלחמה, אבל כל הזמן היה טפטוף של פגזים סורים, וזה נמשך ונמשך ונמשך, ולא ראינו שזה הולך לקראת משהו, ומסתבר שבמצבים כאלו, כשזה מצב של מתח מתמשך, יש הרבה יותר כאלו שלא עומדים בלחץ והיו צריכים להתפנות. אבל סך הכל, כיוון שאנחנו אנשי מילואים, והיינו אז בגיל ככה 37, 8, משהו כזה, פחות או יותר, כולם באו, כולם עשו את הכל איך אומרים, עם השקעה בכל דבר שהיה צריך. והייתה גם מה שנקרא אחווה כזאת, זה מהדברים שמחזקים ומאפשרים לעמוד גם במצבים של מתח, מצבים יותר קשים. אז נאחל לנו, לעצמנו, לכולנו, למשפחה ולכל עם ישראל, שלא תהיינה יותר מלחמות, וזה ייזכר כמו מלחמות המכבים שהיו בעבר הרחוק ולא יהיו יותר. שמרתי פה, יש לי כמה פריטים, אבל שאני רוצה להראות לכם קצת על ההווי המשפחתי שלנו. אז בחנוכה רציתי לכתוב משהו של חנוכה. אז עשיתי דבר כזה, כביכול יש פה חנוכיה עם 8 נרות בבסיס, והקדשתי את זה חג חנוכה, חג החנוכה, כל אחד מהנרות, והנר הראשון והשני לאפרת החמודה, לאפרת הגדולה שעוד מעט קלה, מוקדש בהלל השיר מימלל. לטל, הנר השלישי, לטל החושבת ולנגן אוהבת, מוקדש בקיצור השיר מעוז צור. לדורית הצוחקת ותמיד משחקת, מוקדש בתיאבון השיר סביבון. לסיגל הקטנטונת שמאוד חמודונת, מוקדש שיר גן, כד קטן, וכאן נס
גדול היה פה, זה החנוכיה, ולאמא באהבה מאבא בצבא. ובפורים גם רציתי משהו, אז ציירתי להם איזשהו מודל של ליצן, כאשר הכובע מי שנכנס, אדר, מרבים זה רגל בשמחה, והידיים פורים שמח, וכתבתי גם בעזרת השם פורים תשל"ד, אי שמס, זה בתל שמס, אבל אסור להגיד איפה נמצאים, אי שמס, לסיגל, דורית, טלי ואפרת ואימא, באהבה רבה מאבא. להתראות בקרוב בבית, חג שמח לכל המשפחה. גלויות לא בדיוק כאלו, גם גלויות אחרות הייתי כותב, והם קיבלו אותם תמיד בשמחה. אני רוצה להוסיף מהחוויות החוויות האישיות שלי, עוד סיפור קצר. בכל התקופות שהייתי במילואים, במוצבים, וכל השנים הייתי במילואים במוצבים, תמיד השתדלתי לקיים תפילת קבלת שבת. והרבה פעמים לא היה 10 חיילים דתיים שאפשר היה לקחת אותם, ותמיד אבל היו כאלו שהסכימו, אחרים שהסכימו להצטרף על מנת שיהיה לנו מניין בליל שבת. אני זוכר כשהגענו לתל שמס, והגענו לשם ביום שלישי אחר הצהריים, וצריך היה להתארגן, כיוון מפקדת הגדוד היינו במרכז, ומסביב היו עוד 3 פלוגות, הכל על המתחם הזה של תל שמס, וצריך היה את הקשר לסדר, וזהו, נכנסה השבת, ורק אז יכולתי, כבר היה ערב, יכולתי להתפנות ולראות מה אנחנו עושים. זה היה פעם שנייה, אני חושב שהגענו לתל שמס, לא יכולנו לצאת מהבונקר ולעמוד שם. אז אני עברתי בתעלות בשתי פלוגות על מנת לראות אם יש חיילים שיכולים, אבל אסור היה להם לעזוב הם לא יכולו להגיע. ואני, היה לי כך תחושה קשה של, אני רוצה לפחות בליל שבת שיהיה מניין. ואני הייתי בחלק האחורי של המוצב, אז אני ככה יוצא ועומד בתעלה וחושב איפה אני יכול להשיג מניין, ופתאום כאילו משמיים אני שומע מקולות מים רבים אדירים משברי ים אדיר. ואני עומד, תוהה ומשתאה, מאיפה אני שומע את זה? הלכתי עוד כמה צעדים בתעלה, ואני רואה שבשיפולי התל יש שם 4 טנקים של הסדרניקים, שהם עכשיו מתכוננים לתפילת ערבית. זה היה לי אולי מהתפילות הכי, אפשר לקרוא לזה כך, שממש בדרך של נס או בדרך של שליחות יכולתי להתפלל שם קבלת שבת. הוא היה גר בתל עדשים. בתל עדשים. והוא היה נשוי עם 5 ילדים, אבל הוא איבד בן טייס, רפול, איבד בן בטיסת אימונים. שלום. ברוך השם, טוב.
כשעבדנו בפיקוח, אז היינו בחדרה, ועכשיו אנחנו אחת מקליטים. מהצוות הייתה מפקחת על החינוך המיוחד, אבל לא רק על החינוך המיוחד הממלכתי-דתי, כמו 100%, שאנחנו בסדר ראינו, גמור. אלא תודה, התקן היה תודה רבה. כזה שהיא בעצם הייתה אחראית על כל בתי הספר המיוחדים, במוסדות המיוחדים שהיו בחיפה רבתי, ואתה יודע, באיזשהו קוטר סביב העיר. יום אחד היא חוזרת גדעון, אתה זוכר את שם המוסד שאשתו של רפול ניהלה? לא. אהבה. אבא, יום אחד היא חוזרת, ככה, אני זוכרת את זה כמו היום, בסביבות 2, משהו כזה. כבר אני הייתי במשרד, והיא נכנסת אליי לחדר, והיא אומרת לי, גלילה, את לא תאמיני. שואלת אותה, שמה נרדמה. היא אומרת, אני באה עכשיו ממוסד אהבה, ואתה יודע, ליום פיקוח שקבעה מראש עם המנהלת, עם תוכנית עבודה וכולי. ואני רואה שם שבחצר, זה היה, מוסד אהבה היה מקום מאוד, בוא נגיד, לילדים בעלי צרכים מיוחדים הוא היה מקום מבוקש. כל מקום ברמה עם אנשי מקצוע והרבה מאוד השקעה בסביבה הלימודית, חינוכית, מגוון אדיר של אפשרויות. אני ראיתי שם את רפול מסתובב, ואתה יודע שרפול לא היה נגר. ראיתי שהוא עושה כל מיני עבודות שם, אז אני לא יודעת באיזה תקופה, מה הוא היה אז בצבא. אני חושבת שזה היה אחרי הרמטכ"לות, אבל זה אני ממש לא זוכרת. אז היא אמרת לי, שאלתי, לא זוכרת את שמה של המנהלת, מה רפול עושה פה? זה היה מין כבוד כזה. אז היא אמרה לו, תשמעי, יש לו גישה מיוחדת לנושא הזה, ומאוד חשוב לו, וגם בצבא, אם את יודעת, הוא פיתח את התחום הזה של נערי רפול, וגייס חיילים בעלי צרכים מיוחדים. וכך הוא הגיע הנה, ובגלל שהוא כזה מוכשר בידיים, הוא עושה כל מיני דברים. טוב, אבל היה כזה תמוה, אבל בסדר, זה היה נשמע הגיוני. עברו חודשיים, 3. היא שוב הייתה שם, וחזרה משם, ואומרת, כנראה עוד לא גמר את כל התוכניות, לא סיים לבצע את התוכניות שלו. והיא אחר כך עם ראייה חדה, והיא אמרה, יש פה משהו. ולו היית מכיר את המנהלת של מוסד אהבה ורפול, מה זה שני עולמות? היא הייתה כזאת אישה מאוד מטופחת ומאוד בעלת דימוי עצמי גבוה, בכלל ג'ינג'ית כזאת. כל הופעתה אמרה, תכבדו אותי, תעריכו אותי. לא, באמת, היא עשתה עבודה מצוינת, אבל הוא היה ככה. וזהו, ואז, אבל כמו שאני אומרת לך, המפקחת הזאת כבר חשדה, ולא עברו ימים,
מעבר לנגרות. כן. ותראה עד כמה, באמת הוא, אני לא יודעת, דווקא לא היה רגש עליו בהתחלה, הם גרו בתל עדשים אם אתה זוכר. אבל זה פשוט לא התאים לה, לאשתו הנוכחית, לגור במושב זה היה נורא שעוד לבוא עם. ועכשיו, לא עכשיו, כשהוא קרה מה שקרה והוא נפטר, אז היא, אשתו הנוכחית, הציעה שהם ישבו יחד שבעה. בשום פנים ואופן כמובן לא הסכימו, ולא בדיוק כמה, היו לו 5 נדמה לי, 5 ילדים, אבל זה היה, זה בלתי נתפס, אתה גם מתייחס לאדם כמוהו, בכל אופן, בעל תפקיד כזה. אתה יודע, המטוסים זה היה דבר הרבה יותר מפחיד מאשר המרגמות והרקטות, כל מה שנשאר. כי בכל האלה, הפגזים וכל זה, אתה אומר, זה מלמעלה, איך אומרים? אבל מטוס, אתה רואה שהוא מכוון אליך, וזה הרבה יותר... אני אנסה לתאר את מלחמת יום כיפור בביתנו ובמשפחתנו הקטנה. באותו יום כיפור, בשנת 73, התפללנו כדרכנו בבית הכנסת, בתחושה ובכוונה שתפילותינו תתקבלנה. היה רוגע, היה שקט, לא היה שום סימן ולו הקל ביותר, לא בערב יום כיפור ולא בליל יום כיפור, וכן לא ביום עצמו, למה שעומד להתרחש. ואז בשעות הצהריים התקבלה הידיעה שעברה מיד מפה לאוזן שמגייסים מילואים. עדיין לא ידענו שעומדת לפרוץ מלחמה, לא ידענו דבר על כל האירועים שעמדו להתרחש. יחד עם זה לא הבנו מה זה שמגייסים מילואים בצהרי יום כיפור. אבל בגלל השאננות ששררה באותה תקופה, בעקבות מלחמת 6 הימים, הרגשנו שאנחנו בלתי מנוצחים ואנחנו יכולים, הכל תלוי בנו. ואז כשבשעות הצהריים המוקדמות הייתה הפסקה והלכנו הביתה בידיעה שאנחנו נחזור למנחה. אז עברה ידיעה שעומד להגיע אוטובוס והוא יאסוף את החיילים, את המילואימניקים שאמורים להתגייס. אני מודה שלא ייחסתי לזה חשיבות גדולה, כי כמו שאמרתי, התחושה הייתה שאנחנו
בצד החזק והמנצח, ושום דבר לא יוכל לנו. ואז כמו שגדעון תיאר, הגיע חייל שהודיע לו שגם הוא מגויס, ואני זוכרת שחמותי, אימא שלו, מאוד מאוד לקחה את זה ברצינות, ובניגוד אליי, וברגע שהיא רק שמעה את באוזניה את המילה גיוס, אז היא כבר ראתה בדמיונה שעומדת לפרוץ מלחמה, והיא במהירות ארזה רבע עוף ועוד כמה דברי מתיקה כדי שגדעון יוכל לשבור את הצום. ואני ככה לא הבנתי למה היא כל כך חרדה, כשהיא יודעת שבעצם לנו אין מה לחשוש. ואז גדעון אמור היה להיות ב3 בצומת כפר האורח חיבת ציון. ליוויתי אותו עד המקום, והאוטובוס עוד לא הגיע, אבל מאחר שכבר הייתה אמורה להתחיל תפילת מנחה, אז גם הוא אמר, וגם אני חשבתי שבכל זאת יום כיפור נלך לבית הכנסת. ונפרדנו, ואני הלכתי לבית הכנסת. בינתיים לא ציינתי, התאספו עוד ועוד מתגייסים במקום האיסוף. הייתה כבר חבורה די גדולה, ואני ועוד כמה נשים פנינו לבית הכנסת להמשיך להתפלל. אני מודה שהתפילה הייתה יותר בכוונה יותר מכוונת מאשר בבוקר, אבל עדיין לא הייתה תחושה שעומד לקרות משהו נורא. חזרתי אחרי תפילת ערבית עם אפרת, טל, דורית וסיגל. סיגל הייתה אז בת שנתיים ומשהו, והגענו הביתה, הדלקתי את האורות, שמתי לחמם אוכל, ככה כמו אחרי הצום. ואז פתאום דפיקות חזקות בדלת, ונכנס שמואל ישי, שהיה אז שכן שלנו. הם גרו, חיה ושמואל גרו בבית שהיום גרה משפחת ולד. הוא אומר לי, גלילה, בשנייה אני לא רוצה לראות כאן נורה אחת דולקת. אני שואלת אותו, שמואל, מה קרה? אני מבקש ממך לכבות מיד את כל האורות. הוא לא נתן לי שום הסבר. וטוב, כמובן הייתי ממושמעת וכיביתי הכל
והיינו בחשיכה גמורה, אני אפילו זוכרת. אין מה לדבר על איזה תאורת חירום, אבל עד שמצאתי איזשהו נר, כי היה כזה חושך בבית, אבל פשוט פחדתי להדליק אור, כי זאת הייתה ההוראה. וסיגל התחילה לבכות, חושך. הבנות הגדולות ניסו להרגיע אותה, ככה לאט לאט איכשהו התארגנו בתוך החשיכה. וגם מצאתי איזה נר אחד או שניים והסתדרנו איתו. ואני זוכרת שרק אחרי השקפתי אותם לישון, יכול להיות שאפרת אולי עוד לא הלכה לישון, היא הייתה כבר בת 13. ואז פתחתי את הרדיו ושמעתי שבשתיים אחר הצהריים פרצה מלחמה בדרום, בצפון, ואיך אומרים, זה היה, כשמדברים על ההפתעה, אז אי אפשר לתאר מה זה תחושה של, זה דמיון המציאות, ואין לי מי להחליף מילה, זה היה, הכפר היה חשוך לגמרי, וההתמודדות הייתה התמודדות, מה שנקרא, עצמית, או איך לקרוא לזה. זהו, ואז רק התחלתי לגלגל בראשי שכל העניין הזה של הגיוס הוא משהו מאוד רציני ומסוכן, וככה, איך אומרים, הפאזל לאט לאט התחיל לקבל משמעות, שזאת מלחמה. ואני זוכרת את הלילה הזה בגלל העובדה שחששתי להדליק אור ולו הקטן ביותר. זה אולי נתן ביטוי למצב החשוך והקשה שבו היינו נתונים. למחרת ניסו להפעיל את מוסדות החינוך. אני לא זוכרת עד כמה, אם הצליחו, כי חלק גדול מהמורים היו מגויסים, ואני ממש את הנקודה הזאת לא זוכרת. אבל מה שאני כן זוכרת זה שדי מוקדם עליתי לבית הוריי. אתה יודע איפה הוריי גרו? כן. וככה קצת לקבל תמיכה, ואז כשאני עומדת להיכנס לבית של ההורים שלי, אנחנו היינו שכנים של הרב אברהם צוקרמן ואשתו רבקה, ואז עוד לפני שנכנסתי אליהם, הרב צוקרמן חזר מהישיבה והוא רואה אותי, שלום גלילה, מה שלומך? אני אומרת לו,
שואל מה שלומי, אני לא יודעת כל כך מה לענות. אז הוא אומר, מה הבעיה? אמרתי לו, תראה, אתמול גייסו את גדעון, ובכלל, ככה, המצב הכללי נראה לי קשה ביותר. אז הוא אומר לי, לא, אין לך מה לדאוג, תראי, בתוך יומיים 3 הוא יחזור, והכל יסתדר בתוך כמה ימים, ואל תדאגי. אני חייבת לומר שלא לקחתי אותו באותה שיחה מאוד ברצינות. היו לי את המחשבות והחששות שלי. ואז באתי להורים שלי. אבי גם היה לו כזה תמיד חוש הומור, הוא ניסה קצת לשבור את הדאגה. אמי תמיד הייתה יותר רצינית ומעשית ואמרה מה שהיא חושבת. והיא בהחלט חשבה שהמצב מאוד מורכב. אני זוכרת שאמרתי בליבי, שאם גדעון יתקשר, כלומר, בעצם אמרתי, מה שאני צריכה עכשיו זה שיחת טלפון מגדעון, לשמוע איפה הוא ומה הוא עושה, ושאני אוכל קצת לצאת מכל החוסר ידיעה, זה היה ממש כזה מצב בלתי אפשרי, שאתה מרגיש חוסר שליטה, חוסר... אתה לא יודע איך להתמודד, כי אתה לא יודע בדיוק עם מה. ואז קרה נס, אני חושבת שזה היה ביום השני. אני עמדתי ותליתי כביסה, ואז אני שומעת את הטלפון מצלצל, ואני מרימה, ואני שומעת את גדעון. אני אומרת לו, וואו, איפה אתה? אז הוא אומר, הצלחתי להגיע לאלעל טלפון, לא נוכל להאריך כי יש מאחוריי עוד כמה וכמה שרוצים להתקשר, אבל אני בסדר, ואני חושבת שהוא אמר עוד אולי משהו, אבל לא שחרר יותר מדי מידע, יכול להיות שהוא גם לא ידע. אבל אמרתי, אוי, ברוך השם, העיקר ששמעתי את הכל. זהו, וכמובן, תכף הבנות הסתובבו. לא, אמרתי, אבא, אז הם פה, כמובן כולם באו, כל אחת ניסתה עוד, אולי תצליח לדבר מילה, אבל באמת השיחה הייתה קצרצרה, אבל נתנה הרבה עידוד. במהלך התקופה בהמשך, היו ימים שלא היה קשר. מי שקצת היה מקשר זה יהושע טלר. אני לא יודעת בדיוק מה היה התפקיד שלו, אבל הוא היה מגיע לרמת הגולן, ושם הוא פגש את גדעון, וחזר ומסר דרישת שלום. כל זה היה ככה בימים שבין יום כיפור לסוכות.
עוד זוכרת שהרב צוקרמן אמר לי, את תראי גלילה שעד סוכות גדעון יחזור והוא יבנה סוכה. ואני עוד בליבי חשבתי, מה, אני בכלל עוד לא חושבת על סוכות. אבל הימים חלפו והחג עמד בפתח. ואבא של גדעון, ככה התלבטנו, מה עושים? ואבא של גדעון אמר, אנחנו נבנה סוכה, וכשגדעון יבוא אז תהיו יחד בסוכה שלנו. וזה היה ככה עוד... סוכות בלי סוכה, זה כל כך המחיש את המצב שבו היינו נתונים, שאפילו את הדברים הכי בסיסיים, להקים סוכה, לא הקמנו. ואני אפילו זוכרת איך הבנות עשו קישוטים, קישטו את הסוכה של סבא וסבתא, וגם הוריי כמובן בנו סוכה. בכלל הייתי הולכת הרבה להוריי יחד איתם. ככה זה הייתה לי תחושה שאני נמצאת במקום יותר בטוח, ואבי תמיד היה ככה מרגיע. זהו, והגיע סוכות. איפה אתם הייתם בסוכות? היינו בחנר נבה. בחנר נבה. ערב סוכות היינו מול גבעת יואב. ואחר כך על ציר הנפט נסענו צפונה וזהו, ואחר כך עברנו את הגבול למובלעת. בכל אופן, החג השתדלנו לחגוג אותו, אבל כמובן זה לא היה כחג רגיל. ואני זוכרת שגדעון התקשר באחד הימים ואמר, הצלחתי לברך על 4 המינים, מישהו, איזה אזרח, הגיע למקום שבו הם היו והביא איתו את 4 המינים, וזה היה בשבילו באמת נתן לו תחושה עילאית. וככה הגענו לשמחת תורה, ואני לא אשכח את החג הזה. זה היה קשה ביותר. קודם כל הזמן הייתה הפעלה, שזה מאוד מאוד החשיך לנו את החיים חוץ מהמלחמה. וגם בהקפות בשמחת תורה בבית הכנסת גם כן היה חשוך. ואז גם התחילו להגיע שמועות על כל הנופלים ועל באמת על המצב גם בצפון וגם בדרום, שהיה מאוד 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 קשה. וכמו שאמרתי, סיגל הייתה בת 2 ורבע. הייתה ילדה מקסימה, חמודה, עד עצם היום הזה. אז היום היא עובדת עם סדנאות ועובדת
במלכישוע ונותנת ומדריכה בכל מיני מסגרות שמתמודדות עם נוער בסיכון ועם בעיות סמים וכו' וכו'. אבל אז היא הייתה קטנה ותמיד הלכה עם מוצץ. וכשהיינו בבית הכנסת, בית הכנסת היה חשוך, אז המוצץ נפל לה ולא מצאנו. אז אמרתי, לא נורא, אנחנו נלך הביתה ונמצא בבית מוצץ. ובאנו הביתה, הבית היה חשוך והיא בכתה ואני כמעט בכיתי יחד איתה. ולא הצלחנו למצוא מוצאת. ואני זוכרת, אני צוחקת, אני זוכרת שטל ודורית, שתיהן זחלו על הרצפה לנסות לחפש בחדר הילדים מוצץ. והיא לא הפסיקה לבכות. לא שהייתה כזו בכיינית, ממש לא, אבל באותו ערב היא הרגישה שיש סיבות לבכות. בסופו של דבר, אחת מהן מצאה את המוצץ, וכשהכנסנו לה את המוצץ לפה, אז היא נרגעה. אני זוכרת שעוד חזרנו לבית הכנסת, אבל זה לא העלה לנו את המורל, כי הכל היה באמת כל כך עצוב, כל כך, הייתה כזאת תחושה של, לא רוצה להגיד, הייתה תחושה שהפתיעו אותנו, היינו יותר מדי שאננים, מה שלא אמרתי, ואחד הדברים שאני לא אשכח, שכשפתחתי את הטלוויזיה למחרת יום כיפור, והראו את משה דיין שאומר, הצבאות, הצבא המצרי והצבא הסורי כל כך מוכנים ומאורגנים עד כדי כך שזה יכול להיות חורבן הבית השלישי. גולדה הייתה אז ראש הממשלה, הוא היה שר הביטחון, ואלה היו המילים שלו. דדו היה רמטכ"ל. ואולי אני אספר עוד אירוע אחד שבועות גדעון לא הגיע הביתה. אני זוכרת שפעם אחת באת לאיזה כמה שעות אני התארגנתי בבית בהתאם. עבדתי והם היו במסגרות והתמודדנו, לא... לי באופן יחסי הייתה עזרה מההורים של גדעון, עזרה מההורים שלי, אבל כמובן התחושה הכללית הייתה מאוד, אני לא רוצה להשתמש במילה מדכאת, אבל זה היה מדכא. הכפר היה ריק, לא היו גברים. זהו, אני חושבת זה ביקור שלי. כן, עכשיו אני מגיעה. 6-7 שבתות, אני חושבת שגדעון לא היה, ואחותו
אחותו של גדעון, יזרעאלה, אתה יודע שיזרעאלה היא אחותו של גדעון? אז בעלה היה יותר בבית, אז בלילות שבת, הקלטות אפשר להשמיע, או שאין טייפ רקורדר. אבל זה באמת על המכתבים ועל זה, יש לנו את המכתבים של הבנות ואת המכתבים, מכתבי אהבה שלה. גדעון, לך תביא. היינו... מכתבים של הבנות, אם אתה רוצה, אפשר? רגע. אז ישראל הייתה מזמינה אותנו שנאכל אצלם בליל שבת, בלילות שבת, כשבעלה היה. אז אני הייתי הולכת עם הבנות אחרי ששמעתי שגמרו את התפילה, לא, אנחנו קרובים לבית הכנסת, והייתי שומעת את האנשים שבים מבית הכנסת, אז הייתי יוצאת איתן והיינו הולכות ליזרעאלה ויצחק לארוחת ליל שבת. ואז 6 או 7 שבועות אחרי שגדעון גויס והוא לא היה אף שבת, אז הוא הודיע שהוא אמור להגיע והייתה התרגשות והבנות הכינו כל מיני שלטים ואיך לקבל אותו. ואז הוא הודיע שהוא לא מגיע. הייתה אכזבה מאוד מאוד גדולה, אבל למען האמת הם כבר הורגלו ששבת, אבא בצבא, לא רק שבת, כל הזמן. וזאת הייתה שבת די חורפית, די קרה. זוכרת שהלבשתי אותם עם מעילים וכבר היינו מוכנים לצאת, ואז אני אומרת להם, נדמה לי שאני שומעת את השריקה של אבא, והכל היה סגור. אז אני חושבת שאפרת אמרה, אם את מדמיינת, אמרתי לא, אני שומעת את השריקה של אבא. ואני זוכרת, אני לא יודעת איך יהיה כשהמשיח יבוא, אבל כשהוא פתח את הדלת ונכנס, הם התחילו לצרוח, אבא, אבא, טיפסו עליו. וזה היה באמת, זאת הייתה כזאת הפתעה, כי הוא הגיע אחרי, כבר כשגמרו את התפילה. כלומר, היה לנו ברור שאנחנו הולכים לאכול אצל משפחת טל, ופתאום הפתעה שכזאת. אז זהו, עד שהתעשתנו מה את אמרת? מה אני אמרתי? וראית אותי? לא. היינו ברור. אני מתה. נתנה צעקה. וזהו, זה היה באמת, כמו שאמרתי ככה, באותו זמן הדבר הכי שלא חלמנו עליו, הכי מפתיע והכי משמח ומרגש ועוד ועוד. ואז התארגנו וגדעון במדים והלכנו לאכול אצל יזרעאלה, וכשהוא הופיע שם הם כולם התעלפו. מאין באת? אז זהו, זה אחת החוויות באמת
משמעותיות שביטאו את המצב שבו היינו נתונים, שכבר באמת לא היו ציפיות. ידענו איך אומרים, האבא מגויס, האנשים מגויסים. וצריך להציל את המדינה שלנו. איך הייתה התחושה בכפר? מה זה? איך הייתה התחושה בכפר? אני חייבת לומר שאת זה אני פחות זוכרת. היו כאלה שלא היו מגויסים. אני לא זוכרת מי מחברותיי בעליהם היה מגויס. כל מי שהיה מגויס, אז היה מגויס והיה בא, ואני לא זוכרת מי היה ככה לאורך זמן מגויס ולא בא הביתה. אני לא יכולה לומר שחשתי נגיד בכפר איזו אווירת נכאים, לא זכור לי. גם כששמעתם את החדשות מהשטח, ככה של נופלים המצב הזה של המלחמה ושל הכישלונות ושל הנופלים, זה היה מצב שכל כך היינו נתונים בו. מהאנשים המאוד קרובים, אני לא זוכרת שהיו כאלה שהיו ממש בקו ראשון. תראה, למשל, שני האחים שלי היו מגויסים, הם היו בדרום. רק כשהם חזרו הבנתי שהם היו במקומות מאוד מסוכנים. עכשיו, הלוא מהכפר נפל פלג. הבן של פלג. וזה היה כבר... מחיבת ציון. 2. ומחיבת ציון היו 2. עכשיו, יגאל נפל כשכבר עמדו לכבוש את העיר סואץ, זה כבר היה קצת בשלב יותר מאוחר. של המלחמה. אבל האמת שאני לא... אין לי זיכרונות של ממש מהאווירה הכללית. גם היינו עסוקים בעבודה, גם עשינו, כלומר, השתדלנו כאילו להשלים כל מיני פערים של אנשים שלא היו, והבית היה כולו, נגיד, עליי, אז אני ממש לא זוכרת את התחושה הכללית. זה כבר הרבה שנים. יש פה, אני חושב, נכתב אחד של טל ושל אפרת, הכל סביב החופשות. אז אני צריכה משקפיים. נו? אני אקנה לך משקפיים. מי שהייתה הכי הרבה... הכחולות? כן, זה טוב. הכחולות? לא, תביא את האדומות, גדעון, על יד הטלפון. מי שהייתה הכי הרבה מדברת ומביעה געגועים ורגשות.
חדשות ומספרת לגדעון, היינו מקליטים. זאת הייתה טל. אתה מכיר קצת את טל? בטח. את מדברת על מדריכת הטיולים, טל. בדיוק, על מורת הדרך. כן. אז מגיל 0 היא דיברה. ותמיד דברים של טעם. תקחי את כל המכתב הזה ואת המכתב שאפרת מוסיפה מאחורנית. זה ככה. לאבא היקר שלום רב. זה מכתב של אפרת, של טל, כן? האם קר שם, רגע, קודם, סליחה, נראה את התאריך, יום ג' כ"ה מרחשוון, תשל"ד, 20/11/73. 20/11 זה חודשיים אחרי... כ"ד תשרי. לא, זה כ"ה מרחשוון. כ"ה מרחשוון זה כבר. זה חודש וחצי אחרי פרוץ המלחמה. חודש וחצי, יותר מחודש וחצי, שלא הייתי בשבת בכפר, כן. לאבא היקר שלום רב, האם קר שם? אצלנו כבר שוב השמש זורחת. תקריא למפקד מה שאני כותבת עכשיו. גדעון קלר מוכרח להשתחרר לשבת מפני שהוא אדם דתי והשמחה אינה שורה כשהוא לא נמצא בבית. אנא שחרר אותו לשבת. בברכה טל קלר, ביתו של גדעון. היום זרענו בבית הספר בערוגות זרעים של הירקות ושל פרחים. אני מקווה שינבטו מזה, שינבטו מזה משהו. אתמול צלצל זאביק כהן מכפר חורלה, הוא מסר דש ממך. הוא גם אמר לאמא שהיא לקחה אותו טרמפ, שהיא לקחה פעם חייל טרמפ, וכששמע שאתה ברמה, אמר בצחוק שהוא ימסור לך דש. היום קיבלנו בסניף את המבצעים אותם אנו צריכים לבצע עד שבת הארגון. המבצעים שאני זוכרת הם לעטוף את הסידורים, לסדר את הארונות, לעשות פלקט חדש של יד אחים ועוד. אני כותבת בלורדים החדשים שאמא קנתה לדורית. בסוגריים גם לאפרת קנתה לורדים. כלומר, היא באמצע ולה לא קניתי. היום נתנה לי טובה מתנה ליום הולדתי. היא נולדה בזין מרחשוון, לכן קראנו לה טל, כי מתחילים לומר ותן טל ומטר. היום נתנה לי טובה מתנה ליום הולדתי, היא נתנה לי 2 סיכות יפות ושרשרת של מגן דוד מזהב. צד השני, הפוך, תפריד. ולסיום, אנא בוא לשבת, בברכת להתראות, בתך האוהבת ומתגעגעת עד מאוד, טל. ועכשיו זה אפרת. לאבא, אני צריכה ללכת לישון אבל להוסיף מילה. רפי עינת צלצל, הוא נורא נחמד, ואמר שאם לא יהיה פאנצ'ר, אז כמעט בטוח אם ירצה השם שתבוא לשבת. נהדר, סימן קריאה. עכשיו דבריי למפקד. גדעון קלר, נשוי +4, בעל עבודה חשובה שהוא צריך לעבוד בה, צריך להשתחרר. כיוון שהמצב לא מרשה זאת, לפחות שחרור ל-48 שעות לשבת, לפחות שחרור ל-48 שעות לשבת, וזאת בהתחשב שהוא לא היה אף שבת מאז פרוץ המלחמה והוא אדם דתי. להתראות בשבת
גדעון, ספר לנו קצת, קיבלת את המכתבים האלה? איך קיבלת אותם? המכתבים, לפחות באזור שלנו, ברמת הגולן, במובלעת הסורית, לא הגיעו בצורה סדירה ממש. הם היו עוברים כמה תחנות, ובכל תחנה הם ככה היו משהים אותם. אז לפעמים שבוע שלם לא קיבלת כלום, ואחר כך היית מקבל 3-4 ביחד. אני השתדלתי לכתוב כל שבוע, ויש הרבה מכתבים שכתבתי לבנות. אז מכתב אחד כתבתי בכתב, בדפוס, לא בכתב. לקטנה, זה הייתה לדורית, אני חושב. כי היא הייתה, מתי הייתה? בכיתה א' או משהו כזה, קטנה. והייתי כותב לכל אחת עונה... דורית הייתה בת 6, הייתה בכיתה א'. כיתה א', זהו. אז כתבתי לכל אחת, והייתי שולח להם גם, היו גלויות עם קריקטורות מיוחדות לצבא. אז תמיד השתדלתי לשלוח קריקטורות שונות כל פעם, על מנת שיהיה להם ככה משהו מגוון, ותמיד שאלתי במכתב, שאלתי שאלות, כי אני יודע שילדים לא יודעים מה לכתוב. ברגע ששאלתי שאלות, זה גם היה התעניינות, וזה גם אפשר להם לענות. על המכתבים שגלילה כתבה, אני לא אספר, כי נכון? ברור שלא. ברור שלא. לא. כי יש לי עוד מכתבים שאני שומר עוד מלפני החתונה שלנו, ואני רוצה כבר להוציא אותם, להוריד את הצנזורה מהם, והיא עדיין לא מוכנה. גדעון, אני חושב שחל עליהם חוק ההתיישנות, אתה יכול להוציא אותם. כן, כן. בכל אופן, זה העניין של המכתבים. היו מגיעים גם חבילות. ילדי בית ספר, בתי הספר, היו עושים פרויקטים של כל ילד שיביא חבילה, ובדרך כלל הילדים היו מכניסים את זה לקופסת נעליים או משהו כזה, וכשזה היה מגיע לגדוד, אז היו מחלקים את זה. מה זה נקרא? היו מחלקים. כל הדברים שהגיעו, זה מגיע מיד לאפסנאות. אז קודם כל סוגרים את האוהל, או סוגרים את המקום, את הבונקר של האפסנאות, והאפסנאים עושים מיון ומשאירים להם את הדברים היותר טובים. אבל היו מגיעים לפעמים חבילות שוות. אני יודע, היו מגיעים 100 זוגות גרביים, או 100 זוגות תחתונים, או דברים כאלה, או סבונים. וזה היה מדהים לראות אנשים שבבית אולי נוסעים במרצדס, ויש להם מפעל עם 80-90 פועלים שעובדים שם, עושים עסקים בכל מיני מקומות בעולם, אבל כשמגיע לחלק איזה שהם סבון או איזה גרביים או משהו כזה, אז נדחפים ורוצים, ואף אחד לא מוותרים לקבל את הדברים האלו. אבל זה כנראה חלק מהעניין של הקשר עם העורף, מה שנקרא. זהו, ביחס ליתר המכתבים, יש לי המון מכתבים, אבל אני לא יודע אם... אני חושב שפחות או יותר את העקרונות דיברנו עליהם. על הכיפאק.
תודה רבה. אין בעד מה. בינינו לבין מה שקרה כאן. הוא קיבל מלשכת הגיוס, צו נכון. גיוס לאחרי סוכות. כשהייתי כשאתה כבר ברמת הגולן. באיסור חג סוכות או יום יש לי אחרי את זה, שהוא צריך לרדת, שהמילואים שלו יהיו בתאריך זה וזה בתעלה לתקופה כזאת וכזאת. רק תבין, זה הוא קיבל כשהוא כבר היה ברמת הגולן.